שלום וברכה מוריי ורבותיי, ושימו לב לשאלה קשה. יש לי בן כישרוני, מבין עניין, בכל דבר, בכל תחום, הוא ממש בעניינים, והוא אפילו כישרוני יותר מכל היתר. אבל כאשר זה מגיע ללימוד הגמרא הקדושה, באופן קבוע הוא אומר שהוא לא מבין את דבריו של מגיד השיעור. ישנם אנשים מבוגרים שאומרים זאת בדיוק באותם מילים. אני עובד בעבודה בחירה, בעבודה שמצריכה הרבה מאוד כישרון. ועם כל זה, כאשר אני מגיע לשיעור הגמרא, אני באופן קבוע לא מצליח להבין כלום. אני רוצה להבדיל בין חוסר כישרון לבין עודף כישרון בלימוד דברי הגמרא הקדושה. ושימו לב טוב, ישנם ילדים, ישנם נערים וישנם מבוגרים, שדווקא ברמת הכישרון הגדול שלהם, הם מצליחים למצוא בכל דבר איזושהי קושייה או איזושהי נקודת תורפה. בהבנה שלהם, הם לא קוראים לזה הבנתי, אבל יש לי שאלה. אלא מחמת פשטותה של השאלה, הם בטוחים שהם לא הבינו. ייתכן לפעמים אפילו שהגמרא עומדת בשורה הבאה לשאול את אותה שאלה שקשה להם על השורה הקודמת. אבל הם לא מביאים לגמרא צ'אנס. הם כבר בשורה הראשונה מודים, אני לא מצליח להבין. כאשר אתה יודע שהכישרון שלך תקין בשגרה, אל תיבהל מדברי הגמרא הקדושה, וכל שכן בקל וחומר שלא מדברי הרב מגיד השיעור. ייתכן שהבנת במעט האחוזים את דבריו, אלא שבסך הכל יש לך בין שאלה אחת לאפילו 10 שמכבידות עליך ומטרידות אותך. תגדיר לעצמך נכון, מה כתוב מובן לי, מה אמר כבוד הרב הבנתי במעט האחוזים, אבל יש לי כמה שאלות, כמה סתירות, כמה תובנות שאומרות לי עד כמה המשפט הזה לא היה יכול להיאמר בצורה כזו. מרגע לרגע תראה עד כמה דווקא בלימוד דברי הגמרא הקדושה, דווקא בלימוד דברי תורתנו הקדושה, ככל שהדברים מוקשים יותר, נסתרים יותר, דנים ודשים בהם יותר, כך הם פרים ורבים יותר, וכך מגיעים לתורת אמת. ודבריו של בעל נפש החיים עומדים בפנינו כתמרור גדול ומשמח. בדבריו שתורה לשמה אין הכוונה תורה לשם שמיים, אלא להוסיף בה לקח ופלפול. כלומר תורה לשמה, לשמה של התורה, להפרות ולהרבות אותה. כל שאלה שלך היא תוספת הבנה ולא חוסר. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.